שלום, שלום. לנסוע מברלין לתל אביב. לנסוע מברלין לתל אביב. בהתחלה זה היה ממש קשה, עם המון התרגשות, כי הלב היה עדיין בתל אביב. אבל לאט לאט הלב עבר גם לברלין. ואז שאני נוסע לתל אביב, אני גם מתגעגע לכל החברים והחברות, לאהבה. ואפילו לשפה המוזרה הזאת שמתנגנת לי פתאום בין השפתיים. פתאום יש לי גם אירועים שמחכים לי בעיר שאני אחזור מתל אביב. אבל המחשבה על השמש, המחשבה על הים, המחשבה על החברים והחברות, המשפחה, צחוק האחיינים והאחייניות שנופלים לי על הברכיים שאני מחלק להם שוקולד שקניתי בדיוטי פרי. כל אלו ממלאים אותי בשמחה אדירה. אני מרגיש יהודי, יהודי נודד. יש לו שתי אהבות, שתי משפחות, שתי ערים. הוא כל הזמן זז. וככה גם הגיבורים של הספרים שלי. הדבר היחיד שחשוב לי זה תמיד שיהיה לי דבש בבוקר וקפה, אז אני תמיד נוסע עם דבש וקפה שחור בתוך התיק. בספר תפילות ומחרוזת, ונדמה שישוב, הו הו הו, ונדמה שישוב, הו הו הו.